טוב, עכשיו אנחנו רוצים לדבר על חלק שהוא מרתק והוא ארוך מאוד, אבל החלטנו לעשות פשוט שני קטעים מאוד קצרים על זה. בוא נדבר על קונדסון, סוכן ביטוחים. ביטוח, כן. אז קרה לנו מקרה בעצם שבעצם בית נפגע, ואני מקבל טלפון ואומרים לי, תקשיב, הטיפול בתקלה זה בסביבות $1,000. אבל תפעיל את הביטוח. התקשרתי לביטוח בעצם, הפעלנו את הביטוח, 24 שעות אחרי הגיע השמאי של הביטוח, העריך את הנזק קרוב ל-$5,000. אוקיי? אנחנו ידענו שזה בסביבות $1,000 לתקן את זה. תיקנו ב-$1,000, אחרי פחות מ-10 ימים הגיע צ'ק בדואר של כמעט $5,000, $4,970. אמיתי לחלוטין. אוקיי, אז זה המקרה הטוב, אבל המקרה הפחות טוב, קרה לנו מקרה שגם היה נזק בבית, שהביטוח אומר לך, אני מכסה ונדליזם ואני מכסה כל הדברים האלה. מקרה בבית שהנזק עמד, מוערך קרוב ל-$30,000, והביטוח אמר, אני מוכן לכסות $3,000. וצריך להבין את זה, לא תמיד אפשר לדעת את זה דרך אגב, זה בדיעבד, בשביל זה אנחנו תבקשו המלצות, או לדבר עם לקוחות, זה לא תמיד קל. וכן, לבדוק מה כן מכסה, מה לא מכסה, ולא תמיד מה שלא מכסה זה לא אומר שצריך לפחד, פשוט להבין שזה לא מכסה את זה, וכן צריך, וזה ייקח אותנו בעצם לסרטון הבא, להבין מה התביעות השכיחות, מה קורה יותר, מה קורה פחות, וזה גם דבר שצריך לתת לו תשומת לב. אז באמת, בוא דבר איתי על הנושא של התביעות השכיחות. איזה תביעות שכיחות קיימות בדרך כלל? אוקיי, אז באזור שאנחנו עובדים, שתי תביעות מאוד מאוד מאוד, מאוד שכיחות, זה אחד, ועשו על זה פוסט בהקשר אחר, זה עצים שנופלים. ובשביל זה גם אומרים הרבה פעמים, לך תסתכל אם יש לכם עץ קרוב לבית. החלק המצחיק, שלא תמיד יהיה לכם עץ קרוב לבית, אבל העצים שם, תשכחו, זה ארצות הברית, זה לא ישראל, יש שם עצים שהם מאות שנה, ובעצם עץ מגיע לגבעים שגם אם הוא רחוק מהבית, הוא נופל, הוא ייפול על הבית. אוקיי, אז צריך לקחת את זה בחשבון. תביעות מאוד שכיחות זה נזקים של עצים שנופלים, או ענפים שעפים על בתים. ותביעה שכיחה שנייה זה באזורים, בהרבה אזורים, על 50% מהדיירים ששוכרים בתים, יש להם בעלי חיים. אז זה יתרון, אתה יכול לקחת להם כסף על זה, תוספת כסף. וזה גם, דרך אגב, משהו שקורה הרבה במולטי פמילי, לוקחים על זה תוספת, אבל קורה שבעלי חיים נושכים. אם זה את בעל הבית, הילדים של בעל הבית, אז צריך לוודא שיש את הרנטר אינשורנס, לבקש את זה מהם, והם עושים ביטוח. או שהם נושכים מישהו מבחוץ, וגם מי שבדרך כלל נושא באחריות זה בעל הבית. אז פשוט לבדוק שיש לכם ביטוח שמכסה את הנושא הזה, וזה בעצם, אין עם זה בעיה. לשמחתי, כן היה לי מקרה של עצים, הנושא של חיות לא קרה לי. אני מאוד שמח, אני מקווה שזה לא יקרה, אבל אם כן, אנחנו גם נעדכן. זהו חברים, אני רק רוצה לסכם את זה ממש בקצרה, לבוא ולהגיד שבסופו של דבר, אתם מתנהלים עם בני אדם. ואם מדובר בבני אדם שהם בצד השני, בארצות הברית, אז מדובר גם בתרבויות שונות. אתם עובדים עם קבלנים, אתם עובדים עם חברות ניהול, אתם עובדים עם בנקאים, אתם עובדים עם כל מיני גורמים, אז חשוב לשים לב לזה, כמובן גם דיירים בנושא הזה. צריך בעצם לגלות איזה סבלנות, להבין שזה שונה, שלא תמיד מה שאתם מצפים שככה זה יהיה בצד השני, והם לא תמיד יבינו אתכם. כן. אוקיי? אז תבינו את זה, תנסו להגדיל ראש, לפעמים להציע את הפתרונות מהצד שלכם, ופשוט לעשות את האינטראקציה בסוף, מסתדרים, כמו שאלברט אמר, זה בני אדם. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן.